אני אדבר על... אמא, שומעת אותי? אמא? מחובר לשירותי ענן. אמא, את אומרת? לא, אני שומעת עכשיו, נעלמתי כי זה עבר לדיבורית. אלייך לדיבורית זה עבר? מה אמרת? טוב, בסדר, אחר כך אני אגיד לך. לא, דברי, מה אחר כך? תגידי. ביי, ביי. תדברי, אמא! רגע, הנה אבא בטלפון. ביי. ביי. בואי דיבור. חבל, זה דבר, נו. גם הוא יש לו גם זוגים עם חברה שלו. תגיד לי מה אני עכשיו, מה אני באת מה אתה רוצה ממני? דברים מעניינים דידי. נו, מה יש לי הזוגיות שלו? הם חייבים לקיים יחסים מין כל יום. אוקיי. ומה קורה לנו לקיים יחסים מין? הוא יושב בספסל. ובאנו למחלה היו מקבלים יום מסוים ויום למחלה פעמיים. הבנתי, זה סגירה קריבה, כן? מעולה. אם מתקיימים פעמיים ביום, אז הוא מחלה תולך? יש מצב. לא, בטוח, זה איך מה ההסכמים האלה מגיעים אליך? אני יכול להבין? אני עוד חושב שלהם. הוא הבין ששנינו הוא בטוח ושלא נגמור רק כאן. טוב, מה עוד? מכבי חיפה ניצחה 4-1 הפועל באר שבע. שכונה גמורה, זה לא משנה הרבה, ניצחו את הפועל באר שבע ברכה, אבל יכולים לנו לעצור אחד על דרך השערים. והנה וידאו דרך השערים כרגע. נכון, אבל נראה זהב, בשער אחד, דין מקסים, וביורן 18, אחד מתחת לזהב. זוהר צמוד, הכל צמוד, ויש לו משחקים של מכבי תל אביב. נכון, מכבי ניצחה את הפועל חיפה, לא? מכבי תל אביב ניצחה את הפועל חיפה, כן. אבל קבל את זה תגידי מה אתה אומר לדבר הבא. גורם בחיפה אומר שאם אמא שלו. חיפה אתה לא, אמא. כי לא בתל אביב היו בחור. אין, לא.